ערב טוב, מכובדיי כולם, בייחוד יושבת ראש המיתולוגית שלכם, נוגה קינן, וכל המכובדים כאן, שחלקם הגדול אני מכיר ומוקיר באופן אישי מעבודה. אני רוצה לבוא ולומר, השם של הארגון הזה, CFO, ואני אמרתי את זה כבר כמה פעמים פה, לא מוצא חן בעיניי, אבל מנהלי כספים שיש להם ראש, זה כן. הפורום הזה מהווה את אבן היסוד לכלכלת מדינת ישראל, שנמצאת במצב הרבה יותר טוב ממדינות אחרות שאין להם את אותן בעיות שיש לנו. וחלק גדול מהיכולת של כלכלת מדינת ישראל לעמוד בשער מול כל הסערות ובעקבות העבודה המצוינת של הראש שלכם, ועל כך תודה רבה. אני רוצה לאחל לכם עוד הרבה שנים של המשך ההצלחה בבריאות, ושתמשיכו באותה דרך שבה אתם הולכים, כי אתם התשתית של כלכלת מדינת ישראל. תודה רבה.